הבוקר נודע כי הסתיים הליך ההסגרה של מייק בן-ארי, החשוד בהונאת משקיעים במיליוני שקלים, והוא הגיע הלילה לישראל. הנה קטע מכתבה ששידרנו עליו לפני כשנה. לאורך שנים אף אחד לא מבין עד כמה גדולה התרמית. מייק צובר קרוב ל-1,000 משקיעים, רובם אגב נשים בגיל הפנסיה, שמפקידות בידיו את כל החסכונות משנים של עבודה. הוא עורך אירועים נוצצים ומתגאה ברווחים פנומנליים, עד שבחודש שעבר מגיעה משום מקום חקירה של הרשות לניירות ערך. מדובר בהונאת משקיעים בהיקף של עשרות רבות של מיליוני שקלים, עבירות חמורות על שקבלת דבר במרמה, בהיקפים כאמור משמעותיים ביותר. מתי הבנת שיש בעיה? קיבלתי תשובה מהמשרד של מייק בוואטסאפ, מייק עצר ברשות ניירות ערך, כל החשבונות קפו ואנחנו לא יודעים כלום. כמו בברני מיידוף, זה בברני מיידוף הישראלי. מתן חודרוב, לילה טוב. לילה טוב, טל. אז עוד טוויסט בעלילה של האיש שלא מפסיק להפתיע. לגמרי, זו אחת הנוכלויות המורכבות יותר שלי יצא לסקר בשוק ההון, והיום מובא מייק בן-ארי מבוסניה להערכת מעצרו בישראל, לאחר שהוא סגר לידי הרשויות שם בחשד לשלוש עבירות, והפרקליטות כבר הזדרזו להכין נגדו את כתב האישום, והפעם אף אחד כבר לא ישחרר אותו בערבות, כפי שקרה בטעות בפעם הקודמת, כשנתנו לפושע המסוכן הזה לכאורה לצאת מהכלא, ובעצם אפשרו לו לזייף את הדרכון, לקחת טיסה, ולמצוא את עצמו נודד באירופה לאורך חודשים ארוכים, שרק בסיומם נתפס במקרה, הוצא נגדו צו מעצר בינלאומי, והוא הגיע כאן לישראל לעמוד לדין על אחת ההונאות הגדולות ביותר, שכוללת למעשה 1,000 משקיעים ומעורכת במאות מיליוני שקלים. סיפור שהוא תרמית, פייק, כן. מההתחלה ועד הסוף. זהו, האיש הזה מוכר כמיידוף הישראלי, נכון? הוא עשה את הפונזי הגדול ביותר אולי בתולדות המדינה. כן, השיטה עבדה כך שאותו מייק בן-ארי התחבר לפנסיונרים, בעיקר נשים אגב, שכנע אותם להפקיד אצלו הכנסות וחסכונות של מיליונים שהם צברו לאורך כל חייהם, כשהוא מבטיח להם, שים לב טל, תשואה מובטחת של 12% בשנה, ולא משנה בכלל מה קורה בבורסה, איך הוא ישיג את הרווח הפנומנלי הזה, כי הכסף ילך להלוואות לממשלת ארצות הברית, שלכאורה תקים בעזרתו בתי ספר, פרויקטים תשתיתיים ומשימות לאומיות אחרות. לכן, בכל מצב, ולא משנה מה יקרה בכלכלה, מבטיח מייק בן-ארי למשקיעים שלו שהם יקבלו את התשואה המובטחת במועד. בפועל, לא מיני ולא מקצתי, בן-ארי בכלל לא הפקיד את הכסף בקרן בלו ריבר. אנשיה של הקרן הזו אמרו שהם לא מכירים את האיש ומעולם לא קיבלו ממנו את ההפקדות של החוסכים. הוא בעצם זייף מסמכים, כולל שמות וחתימות וחותמות, שמעידים לכאורה על השקעה מאוד סולידית, אבל בכסף הוא השתמש כדי לממן את הריביות למשקיעים הבאים שנכנסו לשרשרת ההשקעות, ולכן בעצם הדמיון לפרשת מיידוף המפורסמת להונאת פירמידה, שבה אתה לוקח את הכסף של אדם ובמקום להשקיע אותו, משתמש בו כדי לממן את הריבית שמגיעה לאדם אחר על השקעתו, עד שהתרמית מתגלה, הפירמידה קורסת, והפרשה הזו באמת אחת החמורות ביותר בתולדות שוק ההון הישראלי נחשפת, האיש בורח, והיום כאמור מוסגר לישראל ומובא להערכת מעצרו. אם הוא יורשע, יודעים פחות או יותר בפני איזה עונש הוא עומד? תראה, מדובר על מאסר בפועל בוודאות. השאלה אם זה יהיה 7 שנים או 10 שנים או 12 שנה היא זו שעומדת בלב המחלוקת. אני מניח שהפרקליטות, בגלל ההיקף החריג של הנפגעים, רובם אנשי מעמד הביניים שפשוט הפסידו את המכנסיים, נשארו בלי הדירות שמכרו במיוחד כדי להפקיד אותן בידיו של אותו מייק בן-ארי, סמכו עליו בעיניים עצומות. אני חושב שיש פה נסיבות מחמירות שבגינן הפרקליטות תבקש להחמיר בעונש. אבל בוא נדבר אולי לסיום טל על האחריות האישית של כולנו. כשאומרים לך תשואה מובטחת של 12% לשנה ולא משנה מה יקרה בשוק ההון, אז שידלקו לך כל הנורות ותבין מיד שאי אפשר להגיע לרווחים פנומנליים מהסוג הזה, ומה שנשאר רק לקוות זה שמתוך הטרגדיה הנוראה הזו כל המשקיעים בישראל ילמדו שלא כדאי להתפתות למלכודת דבש הזו של תשואות מובטחות. זה נגמר בבכי בדרך כלל, ולצערי גם במקרה של מיידוף הישראלי. מתן, תודה רבה לך. לילה טוב. תודה טל, לילה טוב.